שלום, גאולה, הרבה עניינים לפנינו, כמובן, עדכונים על אסון התרסקות המטוס, אבל גם נושאים אחרים. הנה אנחנו מתחילים. שלושה שבועות אחרי הבחירות בארצות הברית, אפשר סוף סוף לומר, העברת השלטון מתחילה. הנשיא הנבחר ביידן מתחיל לגבש את הקבינט הדי מגוון שלו. איך עומד להיראות הממשל החדש שיקום בוושינגטון, ובמה הוא צפוי להתמקד? ומכוורת אחת לכוורת שנייה, משבר האקלים מאיים על הישרדותם של אלפי זנים של דבורים בעולם. נבדוק איך מנסים להציל את הדבורים, מפרויקט מיפוי אדיר ועד להשתלת מיקרופונים, בניסיון לפענח את דבר הדבורה. וגם, בגיל 86, סופיה לורן, השחקנית האיטלקייה האגדית, חוזרת למסך, וזה קורה, איך לא, בנטפליקס, בעיבוד חדש של הספר כל החיים לפניו. אנחנו נדבר על האישה שהפכה לדמות גדולה מהחיים. אבל לפני הכל, אנחנו פותחים בהתרסקות המטוס. שלום לכתבנו הצבאי, רועי שרון. שלום, גילי. מה העדכונים, רועי? מה אנחנו יכולים לומר בשלב זה? מה שאנחנו יודעים, וזה באמת תחקיר הכי ראשוני שיש, כי צוות המומחים שהקים מפקד חיל האוויר עוד לא ממש התחיל לעשות את העבודה שלו. בשעה 11:31, מטוס סנונית שהמריא מבסיס חצרים, טס לפי הגובה שהוא היה אמור לטוס, במהירות שהוא היה אמור לטוס, תנאי מזג האוויר טובים. כאן, בשדה הזה, ליד משמר הנגב, שדה חיטה, המטוס מתרסק. לא יודעים למה, עדיין לא יודעים להגיד האם מדובר בתקלה טכנית או בטעות אנוש. ההתרסקות כאן נראית כאן על ידי חקלאים שמדווחים על כך לרשויות, מגיעים לכאן כוחות הצלה וגם יחידת 669 ומפקד יחידת 669 ומפקד בסיס חצרים, כולם מגיעים לכאן, וההרוגים הם רב סרן במילואים שהיה מדריך טיסה לשעבר מפקד טייסת, מפקד רביעת F-16 בחיל האוויר, השתחרר לא מזמן משירות קבע וחניך בקורס טייס. כך מותר לפני כמה שעות לפרסום. הודעה כמובן נמסרה למשפחות, והשאלה הגדולה כאמור היא מה גרם לתאונה הזאת, כי לא היה לפני התאונה, בשניות שקדמו לתאונה, לא התקיימה שיחה בין המטוס לבין מגדל הפיקוח, לא היה איתות על תקלה כלשהי, ואת זה כמובן צוות המומחים בראשות אלוף משנה יצטרך לבדוק. מפקד חיל האוויר נורקין גם הורה על עצירת כל טיסות האימונים וטיסות ההכשרה בחיל האוויר, כמובן לא הטיסות המבצעיות, כדי לתחקר האם יש תקלה במטוס הסנונית. חשוב כאן, יש כאן נקודה, שמי שמתפעל, מתחזק את המטוסים האלה, מטוסי הסנונית שמשמשים את בתי ספר לטיסה של חיל האוויר, זה חברת אלביט, חברה אזרחית, כמובן שהם גם הם השתתפו בתחקיר. אבל שורה תחתונה, גילי, באמת אסון בחיל האוויר, והיום בצהריים אוספים את חניכי קורס הטייס, סך הכל הם 4 חודשים בקורס, זה שלב המכין, מה שנקרא צ'ק 15, משוחחים עם החניכים, במקביל מודיעים למשפחות השכולות, שמות ההרוגים עדיין לא הותרו לפרסום, אבל בהחלט חיל האוויר יום קשה, וכאן מאחורה אפשר לראות את ה... חיילים וקצינים של חיל האוויר שמאז ההתרסקות למעשה אוספים גם חלקים מהמטוס. הם יישארו כאן גם במהלך הלילה, כשהמטרה שלהם לאסוף כמה שיותר חלקים, כמה שיותר עדויות לאותן שניות קריטיות, אותן דקות קריטיות, אותן שניות קריטיות שהיו לפני התאונה הבוקר כאן בשדה שלידינו. רועי שרון, כתבנו הצבאי, תודה על העדכון הזה. אנחנו נצא להפסקה קצרה, ואחריה, בגיל 86, סופיה לורן חוזרת למסך בעיבוד חדש לספר כל החיים לפניו. אנחנו נדבר על הסרט ובעיקר על השחקנית הגדולה של הקולנוע האיטלקי. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. בראשית, חוויית מגורים יוקרתית לגיל השלישי בהרי ירושלים. בראשית, זה הזמן שלכם. חזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר.
בראשית, חוויית מגורים יוקרתית לגיל השלישי בהרי ירושלים. בראשית, זה הזמן שלכם. נשיג את הקו 40 קילומטרים, תפשק כל לחימה. ואני פתאום מבין שאולי כל מה שאנחנו עושים פה עם מאות הרוגים הוא לא הדבר הנכון. לבנון, פרויקט תיעודי ענק, בקרוב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. סורים פרצו את מכשלון מונטט, תחמושת עוזלת, כוחות לרעתנו. כל מי שיש לו יכולת פיזית לעלות על טנק, ברוך הבא לטנק, שים קסדה. שיעשה את זה. זה יהיה הקרב המכריע. עכשיו תקום, חזק! או טיפול. אתה פותח את הנצחה? המדינה הזאת. שעת נעילה, שני, בתשע ורבע. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. התוכנית בחסות. נפוח? בטוח. כשאנחנו משלמים בנייד, באפליקציה של לאומי. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. אם עדיין לא התעשית בביקיו לייזר, כנראה שלא באמת כואב לך. ביקיו לייזר. אוראו מציגה, נשנושי אוראו שהם כל כך, כל כך. אין פאנץ', יש קראנץ'. חדש, נשנושי אוראו קראנצ'י. עדן, מלאבי כתיפתי בטעם וואו, כמה חיכיתי שהיום הזה ייגמר. Feels like עדן. כל הנוסעים והטסים לאילת ולים המלח, שימו לב. לא תתאפשר כניסה לאילת ולאזור המלונות בים המלח בעין בוקק, חמי זוהר, בלי אישור על תוצאה שלילית של בדיקת קורונה PCR, שנעשתה בתוך 72 השעות שקדמו לכניסה לאזור. פרטים נוספים באתרי משרד הבריאות ומשרד התיירות. חופשה נעימה. חזרנו. שלושה שבועות אחרי הבחירות בוושינגטון התחילה אמש רשמית העברת השלטון. הנשיא הנבחר כבר מודיע על שורת מינויים. אז לאן פניו של הממשל החדש אם טראמפ באמת ייתן לו את האפשרות לעשות זאת? נגיד שלום ליקי דיין, לשעבר ראש מטה שר החוץ, גם לשעבר קונסול ישראל בלוס אנג'לס. אז יקי, ערב טוב לך, נדמה שטראמפ התחיל להבין שתכף זה נגמר, ואפילו במחוזות שקרובים אליו, עיין ערך פוקס ניוז, כבר מתחילים להקל את הבשורה. אגב, הציוצים שלו בטוויטר אחר כך לא ממש היו ברוח הזו, אבל בואו נראה איך הם מתחילים אולי להקל את עזיבת הבית הלבן. הנה. As unpleasant and disappointing as these past three weeks have been to so many of us, as much as we wish things were different, this is where things stand tonight. Now, legal challenges continue in a number of states. Serious questions about vote counting, poll watcher access are outstanding. But unless the legal situation changes in a dramatic and frankly an unlikely manner, Joe Biden will be inaugurated on January 20th. אז זהו? צריך להתחיל להתרגל שזה נגמר, יקי? לגמרי, לגמרי. את יודעת, בסופו של דבר הדברים נחתכים בעניינים הטכניים, והעניינים הטכניים זה הרשות לעניינים כלליים שהיא אחראית על מתן התקציב לצוות המעבר, ואתמול הגברת מרפי הבינה סוף סוף מטראמפ, כמו שטראמפ צייץ, שצריך לתת תקציב לאותו צוות מעבר של ביידן, וזה מה שהיא עשתה, ואנחנו רואים את צוות המעבר. לא צריך לגייס תרומות. בדיוק. אגב, הוא עשה את זה, הוא כבר פנה לגיוס המונים, כי הוא לא ראה את זה מגיע, אז הוא כבר התחיל לגייס תרומות כדי לממן את צוות המעבר, אבל כרגע לא צריך לגייס תרומות, ואנחנו רואים באמת את האיתות הראשון מצידו של טראמפ, שהוא מפנים שב-20 בינואר הוא יחפש ג'וב חדש. בהצלחה לו עם מציאת הג'וב, אולי מתחרה לפוקס ניוז, אבל בוא נדבר על הצעדים הקונקרטיים שביידן עושה, ממלא לפחות חלק מהתפקידים של הכוורת שלו, וגם ממתג את זה בצורה מאוד מסקרנת, מעניינת, פוליטית, אתנית. בוא נראה איך הוא עושה את זה. I am the son of refugees. Among my parents and their parents are immigrants, refugees, a Holocaust survivor. I believe we can make meaningful change through public service. I'm returning to government to help solve the climate crisis. I am going to represent America on the world stage. We aren't going back to the past. We're building a better future.
America is back at the table. אז אמריקה חוזרת לעניינים, ובכמה מובנים, אולי נדבר שנייה על המובן האתנוגרפי של זה. תראה, תהיתי ביני ובין עצמי אם זה פוליטיקלי קורקט להגיד שזה נראה כמו פרסומת לבנטון. יש היספני ויש אישה שחורה, יש הרבה מאוד נשים, יש גם הרבה מאוד יהודים. מה זה אומר על הכוונות של ביידן? ביידטון, את צודקת לגמרי, זה באמת צוות מאוד מאוד מורכב, אנחנו רואים יהודים, מזכיר המדינה, היהודי השני אחרי הנרי קיסינג'ר, לא מעט יהודים, נשים שחורות, גרינפילד הולכת להיות השגרירה באום, ילן הולכת להיות שרת האוצר, כנראה שרת הגנה פעם ראשונה בהיסטוריה, זה באמת צוות מאוד מורכב, אנחנו רואים כאן אמריקה אחרת לגמרי, משקל גדול מאוד לנשים, ומשקל גדול למהגרים, זה בדיוק האמירה שהדמוקרטים רוצים לתת, אבל, וזה חשוב לנו מאוד להבין, אנחנו לא הולכים לראות פה ממשל אובמה השלישי, אלא אנחנו הולכים לראות פה את ממשל ביידן הראשון. הוא יהיה מאוד שונה, בטח בנושאים שמאוד מהותיים לנו, שזה נושאי חוץ. טוני בלינקן, שהולך להיות שר החוץ, מזכיר המדינה, כמו שאמרנו, יהודי, בוגר הרווארד, גדל בפריז. חגג פה את הבר מצווה שלו. נכון, אבא שגריר בהונגריה, התחיל ככותב הנאומים של קלינטון בעצם, והוא עבר לא מעט שנים עם ביידן, שייך מאוד מאוד למרכז המפה הפוליטית. אפשר להגיד שהוא קרוב יותר בהשקפת העולם לרפובליקנים, מאשר בטח לדמוקרטים הפרוגרסיביים, אבל אנחנו הולכים לראות ממשל ביידן שחוזר לבריתות הבינלאומיות, בטח חזרה לאירופה, בטח חזרה לנאטו, אנחנו באמת נראה בריתות חדשות שביידן ירצה ליצור, ומבחינתנו השאלה המרכזית והחשובה ביותר זה מה יקרה עם איראן. כי גם טוני בלינקן וגם מי שהולך להיות היועץ לביטחון לאומי סליבן, שניהם היו מאדריכלי ההסכם עם איראן, ולנו הנושא הזה הוא מאוד קריטי ומאוד משמעותי, וצריך לראות לאן הם מובילים, ואנחנו נראה באמת ממשל שונה לגמרי, כי עדיין סין תישאר הבעיה העיקרית גם לממשל ביידן, אבל הדגשים יהיו שונים לגמרי, הדגשים יהיו לא כלכליים, אלא יותר של זכויות אדם, וכאן במזרח התיכון אנחנו נראה גישה שונה לגמרי לטורקיה, לטראמפ היה באמת חיבה, הייתי אומר חיבה יתרה. טולרנטיות למנהיגים שנויים במחלוקת, ועל הגלובוס, אפשר לקרוא לזה בדיוק. כך. בדיוק. הערך סעודי מאתמול, כן? בדיוק, אז היה לו חיבה אדירה לארדואן, שהוא באמת המקור להמון בעיות כאן במזרח התיכון. אנחנו נראה את זה הרבה פחות אצל ביידן. סעודיה, אגב, שיכול להיות שעם טראמפ היא באמת הייתה המדינה הרביעית שמתייצבת להסכמי שלום עם ישראל, תהיה לה בעיה יותר גדולה עם ביידן, ומעניין איך הוא יצליח לפתור את הבעיה הזאת עם סעודיה, כי סעודיה קודם כל חשוב לה מאוד הנושא האיראני, וגם אנחנו רוצים לראות אותה צועדת להסכם שלום, ועם ביידן זה עלול להיות יותר מסובך, ואנחנו נראה גם בנושא הפלסטיני, בטח גישה שונה לגמרי של ממשל ביידן, נושא שתי המדינות חוזר אל הפרק, אנחנו לא נראה לחץ על ישראל, יש לו בטח סדר עדיפויות גדול מאוד, אבל דגשים שונים לחלוטין, ואני שוב, במילה האחרונה, וטראמפ באמת היה במובנים רבים, בטח מבחינת המדיניות כלפי ישראל, טוב לנו מאוד, אבל לא היינו יכולים לקבל נשיא טוב, נשיא דמוקרטי טוב מביידן, באמת הגישה שלו לישראל היא סופר חיובית, וזו הזדמנות אדירה מבחינתה של ישראל לתקן את היחסים המקולקלים שיש עם המפלגה הדמוקרטית, אחד הנכסים הגדולים שיש לישראל בארצות הברית. אנחנו צריכים לסיים, יש עוד כל כך הרבה מה לדבר על הנושא הזה, תודה רבה לך. תודה לך. כמעט באותו עניין, סין מגשימה את חלומה להיות המדינה הראשונה אחרי 40 שנה, אחרי ארצות הברית ורוסיה, שמגיעה לירח. החללית ששיגרו הלילה הסינים אמורה להביא חזרה דגימות של סלעים וגם אדמה, ובעיקר להוכיח, אולי דווקא כעת, את העוצמה הסינית גם בחלל. הכתבה של יואב זהבי. עזבו אתכם מקורונה, הסינים כבר עברו את השלב הזה. עכשיו הם שוב בדרך לירח. ושנבו, צ'אנגה 5 רנבו, פאשה, חודה יואן מן צ'אנגו.
לפנות בוקר שוגרה מנמל החלל בוונצ'אנג, דרום סין, החללית צ'אנג'י 5. המשימה להפוך למדינה הראשונה אחרי יותר מארבעה עשורים שמביאה דגימות צלעים מהירח אל כדור הארץ. בשני העשורים האחרונים שלחה סין כמה משימות מאתגרות ללוויין הטבעי שלנו. המפורסמת ביותר הייתה הנחיתה ההיסטורית בצד האפל של הירח בשנה שעברה, והפעם נראה שמדובר במשימה סבוכה אפילו יותר. אחרי שתיכנס למסלול סביב הירח, החללית תתפצל לשניים. רכב הנחיתה יעשה דרכו אל הקרקע ויוכל לשהות שם לא יותר משבועיים. החללית עצמה תמתין בסבלנות למעלה בזמן שהרכב חופר 2 מטרים מתחת לאדמה ומחלץ צלעים. אבל אל תיתנו לסלעים החלליים לבלבל אתכם. המשימה הנוכחית היא רק צעד נוסף בתוכנית החלל השאפתנית של סין, שאמורה בתרחיש האופטימלי להסתיים עם הצבה של תחנת מחקר, וכמובן הנחתה של טייקונאוטים, אסטרונאוטים סינים על הירח, כבר בעשור הבא. אני חושב שבעתיד הירח תחנת מחקר התמונות האלה של מכונה מעשה ידי אדם בדרך לעולמות רחוקים עוצמתיות תמיד, אבל הפעם, באחת השנים הסבוכות שעברה האנושות בעשורים האחרונים, הכוח שלהן ושל סין נראה גדול במיוחד. בעקבות משבר האקלים, יותר מ-20,000 זנים של דבורים נמצאות בסכנת החדה. בין היתר, בגללנו. קבוצת חוקרים מנסה כעת לשנות את התמונה באמצעות כמה מחקרים ושיטות שכוללים מיפוי, ניטור ואפילו השתלת מיקרופונים בחברות הדבורים. יוסי עוד, מומחה לגידול דבורים עירוניות, איתנו באולפן. תנסה להסביר לנו איך אפשר להציל את הדבורה, אולי בזכות כל הפרופס שהבאת איתך. או, הלוואי, ערב טוב. אני לא אהיה כל כך אופטימי, אני חושב שרוב המחקרים הם מאוד חשובים, הם נותנים תמונה על מיני הדבורים בעולם, על התפוצה שלהם, על מה קורה להם, אבל מכאן ועד שזה יציל אותם, המרחק הוא גדול. קודם כל המחקרים הם מאוד מאוד חשובים. אנחנו כרגע יש המון מחקרים, הדבורים עד הקורונה, אני חושב, זה הדבר הכי נחקר בעולם, בגלל חשיבותם של הדבורים לאקוסיסטם שלנו פה. לתקינותו של כדור הארץ והתהליכים שבו. אבל שני מחקרים במיוחד, אחד עכשיו מחקר מאוד מאוד חשוב, שהצליח למפות למעשה בצורה מאוד מקיפה את הדבורים ברחבי העולם, וקודם כל לתת מפה עולמית, גלובלית, על מצאי הדבורים בעולם, על המינים. אנחנו מדברים על למעלה מ-20,000 מינים של דבורים שקיימות בעולם. ועכשיו אנחנו כבר יודעים איפה הן נמצאות, באיזה ריכוזים הן נמצאות. כמובן, הכל באמצעות הבינה המלאכותית שעושה. אז זה מחקר אחד שקודם כל הוא נותן את התמונה העולמית הכוללת, וזה כבר הישג גדול. לפני שנדבר על המחקר השני והמסקרן, בוא נשמע קצת על מה הבעיה בהתמודדות הזו עם סכנת ההחדה הזו. הנה. U pčelarskoj praksi ne tako davno slovilo je pravilo da onaj koji uspije proizvesti dosta pčelnjih proizvoda, da je zapravo uspješan pčelar i da ima dobru pčelarsku praksu. Međutim, u današnje vrijeme dobru pčelarsku praksu ima onaj pčelar koji uspije prije svega svoje pčele održati u životu. אז הדרך החדשה לשמור על חיי הדבורים בתקווה נעוצה במיקרופון שאנחנו נוכל לראות על הכברת הזו? זו הדרך? שוב, זה לא התשובה לשמור עליהם, אבל זו תשובה לאסוף הרבה מאוד נתונים. תסביר איך זה עובד. אוקיי. המחקר הזה, שיש דרך אגב כמה גופים בעולם שחוקרים, המחקר שאני שותף לו של ה-World Bee Project, הם שמים חיישנים, כפי שאנחנו רואים פה, על גבי הכברות.
כוונה להגיע למיליון כוורות בעולם, והחיישן הזה יש בו מיקרופון שלמעשה מנטר קולות בתוך הנחיל. דרך הבינה המלאכותית הצליחו לאתר למעלה מ-40 צלילים שונים, קולות שונים של הדבורים, ובאמצעות הניטור אפשר להבין מה קורה בכוורת. כשטוב אם הן מאותתות סכנה? אם יש מחלה, אם יש וירוס, אם יש סכנה של יציאת הדבורים, של חדירת טפילים, של תוקפים, למעלה מ-40 צלילים, שכל אחד והווריאציה ביניהם נותנת אינדיקציה. שפת הדבורים. ושפת הדבורים, אולי, דרך האדם לדעת מה קורה עם הדבורים, ועל ידי זה גם לקבל מפה עולמית. הרעיון הוא לשים סנסורים כאלה, יחידות כאלה, על מיליון כוורות ברחבי העולם, ועל ידי זה אולי לקבל תמונה עולמית של מה קורה הדבורים, איך הן מגיבות לכל מיני נתונים, ואולי להגיע לפתרון גלובלי. אבל כפי שאמרתי, אני לא כל כך אופטימי מכל המחקרים האלה ואחרים, כי כל עוד יכולים לחקור את כל הדבורים בעולם. אפשר לחקור את האוויר, אבל הוא ממשיך להיות מזוהם, את המים, אבל הם מזדהמים. אם לא נפסיק לבזוז את משאבי כדור הארץ, לרסס ולהציף אותו בכימיקלים, אם לא נספיק לפזר חומרים שגורמים לשינוי האקלים, ונמשיך להשתלט על אזורי המחיה שלהם, על שטחי הבור והטבע, הם ימשיכו להיכחד, ואני בעניין הזה מוביל את הגישה הביודינמית, הגישה להשבת הדבורים לעיר ולסביבה. אנחנו נותנים להם לחיות בדרך הטבע, כמו שאתם רואים, זאת חלה של דבורים, שהם ייצרו את הכל בעצמם, ללא קופסאות, ללא מסגרות, לשום דבר. הן אגב יודעות לאותת על סכנה, הדבורים? בוודאי, בוודאי. א', הן יודעות לאותת ומאותתות אחת לשנייה על הסכנה, לדבורים שבתוך הנחיל, אבל באמצעות ניטור של 40 הצלילים, אפשר דרך הבינה המלאכותית להבין איזה צליל משמיע כשהן נמצאות בסכנה, ועל ידי זה אולי לעשות פעולות מקדימות כדי לנסות להציל את הנחיל. יוסי עוד, מומחה להצלת הדבורים, אפשר לכנות אותך כך? אני יודע, אולי. מומחה לגידול דבורים עירוניות, תודה רבה לך, והצלחתך הצלחתנו, כמו שאומרים. תודה. עכשיו אנחנו לסיור היומי שלנו, מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות. חסרויין, דגמויין, כחייב תוצאות גארי, חסר עד עשית עד המייר כאילו שגי, וחוו חסר בדן, דגמד הבוסה סוגרן. So sad that we didn't really fulfill our part of the responsibility to him and we couldn't take care of him. שהיא בת 86, הכוכבת סופיה לורן חוזרת למסך, ואיך לא, זה בנטפליקס, עיבוד קולנועי חדש של הסרט הכל, כל החיים עוד לפניו, מעלה שאלות לא רק על קריירה בעשור התשיעי, כן, כן, עשור תשיעי, אלא גם על האישה שתמיד הייתה, שם נרדף ליופי ולזוהר, ואיתנו בעניין הזה, אמילי מואטי, סופרת, חובבת קולנוע, שלום לך. אהלן. היי, היי. אז אנחנו מדברים פה על אייקון נשי גדול מהחיים, וזה שהיא חוזרת למסך אחרי שנות היעדרות, מה מלמד עלינו? בעיקר מלמד עליה. על אישה שבאמת התחילה, איכן שהתחילה, בכך שהיופי שלה בעצם היה המוקד של הסיפור. ואת רואה שלאט לאט נבנים דברים שהם לאו דווקא היופי, אלא דברים שהם הרבה יותר עמוקים. אם זה היכולת שלה לגלות חמלה, אם זה כל העניין הזה של להתנער מהזוהר ולא לקחת את עצמך מדי ברצינות.
היכולת שלה לצחוק על עצמה לפעמים. אני חושבת בסרט ב-94, על שבוע אופנה בפריז, איך קראו לו, משהו ללבוש. כן. היא מופיעה שם כדמות קצת, יש לה הופעת אורח, כדמות קצת מגוחכת. וגם בסרט הזה, כל החיים לפניו, שהוא סרט נפלא. אז בואי נראה עם ההמלצה שלך, הצצה קטנה על הסרט, כל החיים לפניו, הנה. בהחלט. Avevo la sua età. Sto qui. Era la prima volta che qualcuno mi trattava come una persona degna di fiducia. È proprio quando non ci credi più che succedono le cose belle. L'umanità è solo una virgola nel grande libro della vita. Ma quando Madame Rosa mi guardava con i suoi grandi occhi gialli, non era una virgola. כן, אז טייק שני לעיבוד, הראשון היה של משה מזרחי, שזכה באוסקר, אומנם מטעם צרפת, אבל הוא משלנו. גדול הקולנוענים שהיו לנו, בהחלט. ממש כך. והנה העיבוד השני, שקצת משחק, קודם כל עם מיקום העלילה, באיטליה ולא בצרפת. זה לא מתרחש בצרפת. ואין פה מאגר מוסלמי, אין פה ילד מוסלמי, יש פה ילד סנגלי. זה ניסיון לומר משהו עלינו כחברה עכשיו, או שזה פשוט שינוי סצנה כדי לעשות איזשהו משחק אחר? אני חושבת שהמסר הוא אותו מסר. זאת אומרת, המסר של סובלנות, של חמלה, של אכפתיות, של היכולת להקריב, ובעיקר הקשר המופלא. אני מצטערת שאני לוקחת אותך לשם, אבל רומן גרי, יש הביוגרפיה השערורייתית שלו שפורסמה ב-2010, מספרת בין היתר, ועכשיו גם יצא סרט על זה לפני שנה, על הקשר שלו עם אמא שלו. שהיה קשר יוצא דופן, באמת, מכל בחינה. זאת אומרת, גם כשהוא נסע להיות טייס, וגם במוות שלה, סביב העניין של המכתבים, שהיא פשוט הכינה מראש מכתבים לשלוח לו. כן, אז אמילי. כדי שאם היא תמות, זה לא יצער אותו. ואני חושבת שיש קשר בין מומו ורוזה, שמזכיר את הקשר שלו עם אימא שלו. ואגב, קשרים בין לאם, הבימאי הוא בנה של סופיה, וגם היא מדברת על העניין הזה, איך אם משחקת מול בנה, מה היתרונות והחסרונות של זה. בואי נראה איך הם מתארים את זה. How was it to work with your son? No, not good. Not good at all. Very bad, very bad. Because he knows me so well, he always knows how to push the right button for me to be able to react and do whatever he thinks I should be done. My mother approaches every movie like it was her first. And part of her process is, oh my God, I can't. And part of my process is, no, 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 of course you can. אז גם הסרט עוסק ביחסי אם ובנה, אפשר לקרוא לזה כך. יש שם כל כך הרבה השתקפויות של יחסי אם ובן, גם בסרט עצמו, גם מאחורי הקלעים, וגם בביטויים. טוב, צריך לראות את הסרט, אני לא רוצה לתת מי שלא ראה. לא לספיילר, כן. שירוץ לראות את זה, כי זה אומנם, זה שונה מהסרט של משה מזרחי, וזה גם טיפה שונה מהספר, אבל זה מלא רגש ומלא אהבה, ופשוט באמת סרט חובה, וזה בנטפליקס, שבו בבית ותצפו בזה. בואי ננצל את הדקה האחרונה שלנו לדבר על סופיה לורן ועל הדמות הנשית שאנחנו רואים מבעד למסך, בגיל, במעמד, בקריירה הזו. תשמעי, אני, זאת אומרת, חלק מהסיבות שאני באמת מאוד, מאוד אוהבת אותה, זה שחרף כל הזוהר, היא עצמה, החיים שלה לא היו זוהרים במיוחד, במובן הטוב של המילה. היא נישאה לגבר אחד, היא נישאה לו פעמיים. כן, היה שם איזה עניין עם היגיינה. כן, היה שם איזה עניין חוקי, אז היא פתרה את זה, והם נישאו פעמיים. ואני חושבת שבשנות ה-80 היא צילמה רק סרט אחד, כי היא רצתה להקדיש זמן לילדים. תקשיבי, זו אישה שבשנות ה-50 צילמה יותר מ-30 סרטים, בשנות ה-60 כמעט 20 סרטים. זאת אומרת, היה משהו שכאילו הזוהר לא סחף אותה. אם את מבינה לאן אני לוקחת, וזה מקסים בעיניי. וזה גם די נדיר, כי בדרך כלל שאת מוקפת בכל זה,
את נורא קל להיסחף. אני לא אומרת זה מניסיון, אני אומרת זה מקריאת ביוגרפיות של שחקניות בסדר גודל כזה. כן. ובאמת כל הכבוד, וגם היא עושה את התפקיד באמת, באמת, באמת נהדר. באמת, בלי מניירות ובלי את יודעת, הדמות הזאת של המלכה, היא פשוט נכנסת לתפקיד ומגלמת אותו נפלא. אמילי מואטי, עם ההמלצה הזו, אנחנו נסיים. לכו לראות. תודה, ערב טוב. ערב טוב, סיימנו. אנחנו עד כאן, העולם היום, להערב. מועה ורדי ישוב לכאן ממש מחר. עד אז, המשך ערב נעים, שיהיה לכם.